שלום, אני מרגלית קוטב מדרך המעגל בכפר סבא. אני מורה לפילוסופיה אינדיאנית, ואני רוצה לדבר אלייך, המטפלת, הפסיכולוגית, העובדת הסוציאלית, מנחת הקבוצות, יועצת, כל אחת מכן שמשקיעה באנשים, שחושבת עליהם, שמתמסרת אליהם. בעבודות האלה אנחנו כל הזמן נמצאות בחשיבה על האחר. אולי הגיע הזמן שתחשבי גם על עצמך. אולי לפעמים את מרגישה שכמו שאת משקיעה באחרים, הגיע הזמן להשקיע גם בעצמך. ולכן באמצע החודש הבא, במחצית ינואר, אני פותחת מעגל רחם, שבו את תקבלי ידע חדש מתחום העולם של הפילוסופיה האינדיאנית. תקבלי הזנה, תמיכה, שותפות, שיתוף, כל מה שאת צריכה כדי להמשיך ולהתקדם בדרך שלך בשמחה ובבהירות. שלך, מרגלית קוטב, דרך המעגל, כפר סבא.